אומר משל מאוד מאוד יפה. הוא אומר משל לשריפה שפרצה בעיר. כל הטיפשים אומרים, טוב, אני אשמור על החלק שלי, אני אכבה את השריפה ליד הבית שלי. אבל הצדיקים והחכמים כולם מתאגדים ובאים ביחד לכבות את השריפה הגדולה. כי אם לא, בסוף היא תגיע לכל הבתים. אותו דבר, אדם שמתפלל, שכל בן אדם מתפלל על עצמו, הוא לא עוסק בכיבוי השריפה הגדולה. הוא עוסק בכיבוי השריפות הקטנות. אבל השריפה הגדולה בסוף תגיע לכל אחד, בסוף היא נוגעת בכולם. אם אדם חושב רק להגן על עצמו, זה לא יעזור. מי שמתפלל על הכלל, פירוש הוא עוסק בכיבוי השריפה הגדולה, ושום נזק לא יגיע אליו. יהודי צריך לדעת שצריך להתפלל על כולם, לא רק על עצמו, אלא גם על הכלל.